אז אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו. בואו נכיר את שופטי בג"ץ, השמאלנים, האשכנזים, הפריבילגים, שלא נותנים לצה"ל לנצח, מצביעי מרד שגדלו עם כפית זהב בפה, מנותקים מהעם. זה החלק השלישי. בינתיים, מ-11 השופטים שכבר הכרנו, לא מצאתי כל כך הרבה כאלה שגדלו עם כפית זהב, אליטיסטים, אנטי צה"ל. מצאתי ליטאים ופולנים וצברים ועיראקים ואנגלי והולנדי, כאלה שגדלו במעברות, כאלה שגדלו בתל אביב ובחיפה ובירושלים, כאלה שחונכו בחינוך חילוני ובחינוך דתי, ומתנחלים ומסורתיים, וכולם ציונים ששירתו את המדינה בצבא, חלקם בדרגות בחירות, וכמובן אף אחד בלי קומבינות, לא אבא שופט, לא אמא שופטת, לא אבא בכיר במערכת המשפט, לא אמא שקימבנה אותו, כלום, הכל עבודה קשה. אבל בוא נראה, אולי עכשיו באחרונים נמצא את אותם שמאלנים, אנטי צה"ל, אנטי הכל, מרץ, איכסה פיכסה, שרוטמן ולוין וגוטליב ודיסטל וברדוגו וגדי טאוב וכל השקרנים מדברים עליהם. אז בוא נתחיל. גילה כנפי שטייניץ גדלה במשפחה מרוקאית בעכו, שירתה שירות מלא בצה"ל. ב-83 נהייתה עורכת דין, ב-93 נהייתה שופטת בבית משפט השלום, ב-2006 שופטת במחוזי, וב-2022 מונתה לעליון, מלמטה למעלה, מרוקאית שבנתה את עצמה ב10 אצבעות. רגע, השם הזה, כנפי שטייניץ, מוכר, לא? שטייניץ זה מוכר. כן. היא אשתו של יובל שטייניץ, שהיה שר האוצר ושר התשתיות ועוד כל מיני תפקידים, היה חבר קבינט ועוד, בליכוד, והוא מאוד מקורב לנתניהו. אז מי אמר שאין נפוטיזם בבית המשפט העליון? הנה מצאנו. השופט הבא, חאלד כבוב. חאלד כבוב, ערבי מוסלמי, נולד וגדל ביפו, למד באוניברסיטת תל אביב תארים ראשוניים בהיסטוריה ובמשפטים, אחר כך עבד כעורך דין עצמאי עד 97, ואז מונה, שוב פעם, מלמטה למעלה, בלי קומבינות, לשלום, אחר כך למחוזי ב-2003, וב-2022 מונה לעליון. הוא מוסלמי, אז הוא לא שירת כי הוא פטור מגיוס, שזו תקלה אחרת של מדינת ישראל, אבל בטח הליכוד לא יפתור אותה. הוא היחיד שלא עשה שירות כמובן, אבל מה שבטוח הוא לא פריבילג, לא אשכנזי, ולא מישהו שקימבנו אותו לבית המשפט העליון. לגבי הדעות שלו, בנוגע לצה"ל ויחסי ישראל-פלסטינים, כמובן שזה מורכב, אבל מה לעשות? יש בישראל 20% מהאוכלוסייה שהם ערבים, וכרגע יש להם רק נציג אחד בבית המשפט העליון, למרות שלפי חלק יחסי באוכלוסייה, 20% מ-15 שופטים היו אמורים להיות להם 3. השופטת הבאה, השופטת רות רונן, נולדה בירושלים, בקריית שמואל, ההורים שלה צברים, שירתה כמובן שירות מלא בצבא, ב-86 קיבלה את הסמכת העורך דין שלה, עבדה בשוק הפרטי, ב-95 מונתה לשופטת שלום, שוב פעם מלמטה למעלה, בלי קומבינות. ב-2005 מחוזי, ב-2022 נכנסה לעליון. אבא שלה ואמא שלה, שניהם היו אנשי רדיו, לא אנשי משפט, לא חברים של אהרון ברק ולא כלום. לא קומבינטורים ולא נעליים. אחרון חביב, השופט יחיאל כשר. יחיאל כשר נולד ברמת גן, גדל בהרצליה, שירת כלוחם במלחמת לבנון הראשונה, ב-87 קיבל רישיון עורך דין, והיה יותר מ-35 שנה עורך דין פרטי, נחשב אחד העורכי דין המובילים בארץ בתחום הליטיגציה. מי שדחף את המינוי שלו זה אנשי ימין, כי הוא נחשב יחסית שמרן, והוא מונה לשופט בעליון ישירות, בלי לעבור שלום, מחוזי ואז עליון ב-2022. כמו שאמרתי, הוא נחשב שמרן, הוא גם ליכודניק בעברו, אשתו הייתה מזכירת מנכ"ל הליכוד הלאומי 35 שנה. אתם רואים, הליכודניקים מצליחים לעבור ישר לעליון. הוא מגיע ממשפחה פולנית, אבל הוא שומר מסורת, המשפחה שלו שומרת מסורת, הוא דיבר על זה הרבה. אוהד שרוף של מכבי נתניה כבר יותר מ-30 שנה, איזה אליטיסט, יושב שם בגבוה, במגרש של מכבי נתניה. בקיצור, אלו 15 שופטי בג"ץ נכון להיום. מצאתם שם מה? מצאנו צברים והולנדים ואנגלים ומרוקאי ועיראקי ומוסלמי שגדל ביפו ואוקראיני וילדה לפליטי שואה מרומניה. מצאנו אנשים שגדלו במעברות ואנשים שחונכו בציונות הדתית, וכולם אוהבי ישראל ששירתו את המדינה. רובם הגדול צמח מלמטה למעלה, אף אחד לא קיבל שום דבר עם כפית זהב. אז תגידו, רוטמן, גדי טאוב, גלי דיסטל, ינון מגל, ברדוגו, לוין, כל השקרנים,
איפה ה-15 אנשים המנותקים האלו שאתם מספרים עליהם כל הזמן, שמצביעים למרץ, שלא מחוברים לעם, שקיבלו הכל, פריבילגיים, אליטיסטים, שלא נותנים לצה"ל לנצח? איפה הם? איפה? באיזה עולם אתם מוצאים אותם? בעולם המקביל שלכם? איפה? באיזה עולם קואליציה שיותר מחצי ממנה לא שירת בצבא בכלל? איך אתם מעיזים לקרוא לשופטי בג"ץ שכולם שירתו, חלקם בכירים במילואים, כולם אוהבי ישראל? איך יש לכם את הבושה לקרוא להם אנטי-ציונים, מצביעי מרץ, פריבילגיים? חלאס עם השקרים, חלאס עם השקרים. באמא שלכם, הציבור הוא לא טיפש למרות שאתם חושבים שהוא טיפש. לא מעניין אתכם באמת גיוון בבית המשפט. לא מעניין אתכם. בית המשפט כבר מגוון. הוא מגוון בזכות רפורמות, לא ארץ כמו שאתם מנסים לעשות. שדניאל פרידמן, ואיילת שקד, וגדעון סער, ויעקב נאמן, כולם ימניים. חסרים עדיין בבית המשפט שופטים מזרחים. צריך לפחות עוד 1-2. חסרים עולי ברית המועצות, אין להם מספיק ייצוג. חסרה נציגות לערבים, אבל זה, מה שעכשיו עברנו עליו, כל ה-15 האלה, זה לא בית משפט מנותק ופריבילג, כמו שאתם מנסים לצייר. זה לא. אתם מדברים על דברים מלפני 20 ו-30 שנה, כי זה נוח לכם. ואת מה שצריך לתקן, וצריך עדיין לתקן, לא צריך בשבילו להחריב את מערכת המשפט. לא צריך להפוך את השופטים לשפוטים. תגידו את האמת לציבור. תגידו את האמת לציבור, תפסיקו לשקר. אתם לא רוצים גיוון, אתם רוצים שליטה. אתם רוצים שליטה אבסולוטית במערכת המשפט, שתהיה כפופה אליכם באופן מלא, כדי לשרת את ההזיות שלכם על מדינת הלכה, ועל פטור מהכל לחרדים הקיצוניים שבסוף דופקים את הציבור של עצמם. אתם רוצים כוח, כסף, כבוד, אתם לא רוצים גיוון. תפסיקו לשקר.